בת שבע. כתבה ריקי זקן. מפרח לפרח לחשה לי בת שבע, שעצוף משתפר. מפרח לפרח, היא אמרה, אך זה תלוי גם בעונה. לבת שבע כנפיים יפות, זוהרות, חדות ושקופות. ומעופה כה קליל, והיא אינה פרפר לא רגיל. היא מדברת אל תוך אוזני. או בת שבע, בת שבע, הישארי, אני אהיה לך פרח לתמיד. אך זהו טבעי, בת שבע אמרה היא. לשם כך, יש לי כנפיים. כפיה היא, לא פרפר, והגולם שהיה בה, נשבר.